שלום לכולם, כאן חי סיטבון מ-Time for Change, וזה הזמן לשינוי כדי לחיות טוב יותר. בסרטון הזה אני רוצה לדבר איתכם על אחד הגורמים העוצמתיים, אחד הכוחות הגדולים ביותר שיש בעולם, שנקרא שליטה. הרבה אנשים מחפשים את הכוח הזה שליטה. אני מאמין ויודע שזה מגיע מתוך המכניזם ההישרדותי שלנו, מתוך האדם שחי בטבע, שמנסה בעצם לשלוט על משהו, מכיוון שיש חוק בטבע שאומר רק החזק שורד. אבל הרבה אנשים איבדו עם הזמן את המשמעות של מה שהם מחפשים מול מה שהמילה הזאת מייצגת עבורם. ואני אסביר. הרבה אנשים מבלבלים בין המילה שליטה לבין המילה השפעה. הרבה אנשים מנסים לשלוט על החיים שלהם, וזה לא שאין שליטה, להפך, אני מלמד אנשים איך לשלוט על המחשבות שלהם, זה כבר שליטה. אבל לפעמים אנחנו מבלבלים דברים, ואנחנו חושבים שאם דברים לא יקרו בדרך שאנחנו רצינו, אז אי אפשר לעשות אותם בכלל. ואנחנו מאבדים שליטה, או שיש דברים שהם לא בשליטתנו. אתם יודעים, החיים זה משהו שהוא דינמי מאוד, הוא צומח תמיד. הכל בחיים צומח תמיד ונועד להשתנות. אז אין לנו באמת שליטה על הדברים האלה. אין לנו שליטה על מזג האוויר, למשל, אבל כן נוכל להצטייד במטריה בחורף, או ללבוש בגדים חמים יותר לקראת הקיץ. אז יש את התכנון הזה מראש, הוא תכנון שהוא מאוד מאוד חשוב. איך לעשות אותו? מכיוון שאני מאמין שהרבה אנשים, זה לא שהם לא יודעים איך לתכנן, הם פשוט מתכננים בצורה גרועה דברים גרועים, ואז הם מקבלים את התוצאות האלה, והם לא יודעים בדיוק איך להתמודד עם זה. בעבר אני זוכר שהייתה לי איזושהי לקוחה שהיא כל כך רצתה לשלוט על כל דבר שקורה לה בחיים, בכל שנייה ובכל רגע עם כל אדם. אז היא סבלה מעודף משקל, משקל עודף, גדול מאוד. והיא הגיעה אליי ואמרה לי, ניסיתי כבר כל כך הרבה דיאטות, וניסיתי כל כך הרבה אנשים ומומחים ומנחים ואנשי מקצוע שאמרו לי שאני יכולה לעשות את זה, ועברתי אצל כולם, ולצערי רק עליתי במשקל וזה הלך והחריף במקום שזה ילך ויסתדר. ובאתי אליך כי אני עובדת עצות, אני לא יודעת מה לעשות. אז כשנכנסנו לפגישה ביחד, התחלתי לשאול אותה כל מיני שאלות, ובחלק מהתהליך אמרתי לה לעצום את העיניים שלה ולהתחיל לעשות את מה שאני הולך להגיד לה. והיא כל כך התנגדה לזה. ההתנגדות הייתה עצומה, יכולתם להרגיש אותה בכל החדר. והסתכלתי עליה ואמרתי לה, את חייבת לאפשר לעצמך להשתחרר ולתת את המושכות למישהו אחר, למישהו שהוא יודע, לאיש מקצוע. אז היא יושבת שם ואומרת לי, אני לא יכולה, אפילו לעצום עיניים נלחמתי איתך. קשה לי מאוד לעשות את זה. אז הסתכלתי עליה ואמרתי לה, אני רק רוצה להבין את מה שאת אומרת לי. באת אליי, מכיוון שאת סובלת ממשקל עודף. ניסית לקחת שליטה על האזור הזה בחיים שלך, ואף פעם לא הצלחת. כלומר, איבדת שליטה בתחום הזה, ואת באה אליי ואת עדיין מנסה לשלוט? אז אומרת לי כן. אז אני אומר לה, אז למה חשוב לך כל כך לשלוט? מה כבר יקרה אם תעביר את השליטה לכדי מישהו אחר? אז אומרת לי, אני מפחדת להיפגע. אני מאמין שכל בן אדם מגיע למצב שבו הוא מתנהג בצורה מסוימת, ותמיד יש שם איזשהו הקשר חיובי, תמיד אנחנו מנסים לגונן על עצמנו או ליצור לעצמנו מצב טוב יותר, כי אני מאמין שכל בן אדם בוחר באפשרות הטובה ביותר שלו. אז היא יושבה שם והיא פשוט לא אפשרה לי להמשיך את התהליך, והבחורה הזאת לא הצליחה להמשיך איתי את התהליך מכיוון שהיא כל כך רצתה לשלוט. אז לפני שהיא יצאה אמרתי לה, אני רק רוצה שנקחי איתך שאלה אחת ותחשבי עליה, תחשבי עליה הרבה. האם יש לך כל כך הרבה שליטה על כל דבר בחיים שלך, עד כדי כך שתאפשרי לעצמך לאבד שליטה? תחשבי על השאלה הזאת. והיא יצאה משם כולה מאוהרת. לאחר חודשיים בערך היא חזרה אליי ואמרה לי שהיא איבדה שליטה בחיים שלה. אז אמרתי לה שזה משהו שהוא מתוכנן, מכיוון שבסופו של דבר היא הייתה חייבת לעבור בזה. תבינו, יש דברים שאנחנו יכולים לשלוט עליהם ויש דברים שאנחנו לא יכולים לשלוט עליהם. אבל זה לא מה שקורה לנו בחיים, זה מה שאנחנו עושים עם זה. אנשים לא באמת מחפשים שליטה כמו שהם מחפשים השפעה. אם תשאלו את עצמכם מה ההבדל בין שליטה לבין השפעה, אז בשליטה זה איזשהו כוח של מרדנות, משהו שמישהו מבקש מאיתנו ללכת בעקבות מישהו אחר, איזושהי פקודה. כאילו אנחנו נמצאים בצבא ואנחנו חייבים לציית למשהו שמישהו אחר אומר, כמו חוק, מבלי להתווכח. אבל השפעה זה משהו שיכול להיות לפעמים לא רק ישיר, אלא בצורה עקיפה. כשמישהו מספר לנו סיפור או חוויה שהוא עבר עם מישהו או עם משהו שקרה לו, זה משפיע עלינו.
הוא לא שולט בנו באותו רגע, אבל זה אכן משפיע עלינו. ואם תחשבו טוב, הרעיון הזה של השפעה זה רעיון כל כך עוצמתי, מכיוון שכל מה שאנחנו יכולים לעשות באמת זה להשפיע על עצמנו ועל אנשים אחרים. אל תחפשו לשלוט באנשים אחרים כל עוד אתם לא שולטים בעצמכם. הרבה אנשים מחפשים לשלוט במישהו אחר הרבה לפני שהם שולטים בעצמם, ולי זה הרעיון הזה נשמע קצת מוזר. זהו, זה הרעיון של שליטה מול השפעה. אני ממליץ לכם לקרוא עוד ספרים ולחקור באמת מה ההבדל בין שליטה לבין השפעה. מכיוון שהכוח העוצמתי ביותר מבין השניים הוא ללא ספק השפעה. כשבן אדם עומד מול קהל ויש שם עשרות אלפי אנשים וכולם מקשיבים למה שהוא אומר, הוא לא שולט עליהם. אבל הוא אכן משפיע על החיים שלהם ומשפיע לטובה. זהו, עד כאן חי סיטבון מ-Time for Change, וזה הזמן לשינוי כדי לחיות.